שלום לכולם. הפעם ברצוני להשיב לשאלה שנשאלתי מבחורה שיש לה מחשבות תורדניות, והמחשבה התורדנית הספציפית שמטרידה אותה היא שהיא שמעה משפט שאומר שהעולם שלנו זה 90% סבל ו-10% הנאה, ובכל פעם שהיא נזכרת במשפט הזה היא חובה סוג של פחד וחרדה. אולי הדבר הזה באמת נכון, אולי באמת החיים שלנו הם 90% סבל ורק 10% הנאה. והיא אומרת, אם באמת החיים זה רק 10% הנאה ו-90% סבל, אז בשביל מה בעצם לחיות? וכל פעם שהיא נזכרת בדבר הזה היא בעצם חובה סוג של פחד וחרדה. והשאלה שלה זה בעצם, האם הדבר הזה נכון? ובעצם איך להתמודד עם המחשבה הזאת? והתשובה לשאלה הזאת, בעצם יש פה שתי שאלות בתוך השאלה הזאת. השאלה האחת זה איך מתמודדים עם מחשבה תורדנית ואיך מתמודדים עם פחד, והשאלה השנייה זה האם באמת מצד האמת החיים הם 90% סבל ו-10% הנאה. ונתחיל הפעם דווקא מהנושא של המחשבות התורדניות והפחדים. אם נסתכל נראה שיש בעולם שני סוגי פחדים. יש פחדים אמיתיים ויש פחדים לא אמיתיים. מה זאת אומרת? לדוגמה, בן אדם רואה מולו אש, הוא מפחד מהאש, אוקיי, זה פחד אמיתי. אבל בן אדם שמדמיין מולו אש ואין מולו אש, הוא מפחד מאש שלא קיימת, זה נקרא פחד לא אמיתי. עכשיו, פחד אמיתי כמובן שהוא טוב. אם בן אדם יש מולו אש והוא יראה את האש ולא יפחד ממנה, אז הוא לא ישרוד, אז זה פחד בסדר. אבל פחד לא אמיתי, אם בן אדם רק מדמיין מולו אש ואין מולו אש, אז זה לא בסדר. זאת אומרת שבשלב הראשון כשיש לבן אדם פחד, מה שהוא בעצם צריך לעשות זה לבדוק האם הפחד הזה אמיתי או לא אמיתי. וכל מחשבה תורדנית שיש אותה לאדם, האדם צריך לבדוק האם הדבר הזה הוא אמיתי או לא. כי אם הוא אמיתי, אז באמת יש פה איזה משהו שמטריד. איך להתמודד איתו זה שאלה אחרת, אבל אם זה לא אמיתי אז אפשר להיפטר ממנו בקלות. זאת אומרת שהקו המנחה הכללי לגבי נושא של איך להיפטר מחרדות, וכמובן שזה נושא בפני עצמו לגבי איך להתמודד עם חרדות ומחשבות תורדניות, אבל הקו הכללי הוא שבן אדם בשלב הראשון צריך לנסות לברר את האמת. מה האמת? האם באמת הבעיה הזאת קיימת, או שאני רק מדמיין איזה בעיה שהיא לא באמת קיימת? ומה שזה אומר בעצם לגבי השאלה שלנו, הבחורה בעצם שאלה, אני כל פעם שעולה לה בראש המשפט שהחיים זה 90% סבל ו-10% הנאה, והדבר הזה גורם לה לחרדה, מקפיץ לה את השאלה של מה היא תכלית החיים וכו' וכו'. ויש לי פה בשורה טובה ובשורה לא טובה. וכמובן שבסוף הבשורה הטובה לוקחת את הבשורה הלא טובה. והבשורה הלא טובה היא שהחיים הם לא 90% סבל, החיים הם 100% סבל. אבל מצד שני, גם החיים הם 100% הנאה. זאת אומרת, בעולם שלנו יש שתי מחלקות. יש את מחלקת הסבל בלי שום הנאה, ויש את מחלקת ההנאה. עכשיו, וזה או שבן אדם 100% סובל או שבן אדם 100% נהנה. עכשיו ישר מי ששומע ישר שואל מה זאת אומרת, אבל יש רגעים שאני סובל ויש רגעים שאני נהנה. אבל מי שבאמת יתבונן בדבר הזה יראה שמה שנקרא אצל האדם הנאה זה בכלל סוג של סבל. זאת אומרת שכל ההנאות שנראות לאדם כהנאה, זה בכלל סוג, זה לא יותר מאשר סוג של סבל מאוד מתוחכם. כי העולם הזה זה הגיהנום. מה שסיפרו שיש גיהנום, זה הגיהנום. פה, איפה הגיהנום? מי שרוצה לדעת מה קורה בגיהנום, יכול להסתכל סביבו פה בכדור הארץ ולדעת מה קורה בגיהנום. עכשיו, מה זאת אומרת? טוב, גיהנום לצורך העניין, הוא ביטוי למקום שבו רע לאדם. אז במקום ואם פה רע לאדם קצת, אז בגיהנום יהיה לו רע הרבה. אוקיי? גיהנום הוא ביטוי לתחושת רע. גן עדן זה ביטוי לתחושת טוב. מה עושים בגן עדן? מה קורה בגן עדן זה של האחרת? מה קורה בגיהנום זה של האחרת? אבל גן עדן וגיהנום, בסופו של דבר, הם ביטוי לתחושת טוב ורע. אם האדם טוב לו, אז הוא בגן עדן. אם האדם רע לו, הוא בגיהנום, וזה לא באמת משנה מה קורה שם. עכשיו, מה זה טוב ורע? טוב ורע זה הכל תלוי ברצון של הבן אדם. אם קורה לאדם איזה משהו והאדם רוצה אותו, זה נקרא טוב, לאדם. ואם קורה לאדם משהו והוא לא רוצה אותו, זה נקרא רע. אפילו לדוגמה, נגיד, ניקח את השואה. השואה הייתה דבר רע. אבל עבור לדוגמה, מי שרצה שיהיה שואה, עבור נגיד היטלר שרצה להשמיד יהודים, מבחינתו השואה בכלל הייתה דבר טוב. זאת אומרת, נגיד שעכשיו בן אדם רב עם חברו.
עכשיו, בבן אדם נגיד חוטף מכה מהחבר שלו, עכשיו, הוא שנתן את המכה, מבחינתו זה שהוא קיבל מכה זה טוב, אבל הוא שקיבל את המכה, מבחינתו לקבל את המכה זה רע, הכל תלוי ברצון של הבן אדם. אם הבן אדם רוצה את הדבר זה טוב, אם הבן אדם לא רוצה את הדבר זה רע. וזה בעצם אומר ש... ומה זה בעצם אומר? זה אומר בעצם שגיהנום, איך יכולים לעשות לבן אדם גיהנום? על ידי זה שיוצרים פער גדול בין מה שהוא רוצה לבין מה שקיים. ככל שהאדם רוצה יותר, כך הוא נמצא יותר בגיהנום. ככל שבן אדם פחות רוצה, הוא נמצא יותר בגן עדן. ותכף נסביר את העניין לעומקו. עכשיו, אם נסתכל על הדבר, נראה שבעולם שלנו יש טוב ורע, יש סבל והנאה. עכשיו נלך על החשיבה הרווחת שיש סבל והנאה, ונסביר בעצם למה הסבל וההנאה הם בכלל סבל בלבד, הם רק 100% של סבל. אחר כך נסביר איך אפשר להגיע ל-100% הנאה, אבל בעיקרון החיים שלנו, גם מה שנקרא טוב וגם מה שנקרא רע, שניהם זה רע. ונסביר למה שניהם זה רע. אם בעולם שלנו היה רק טוב, מה שבן אדם קורא לו טוב, לא היה אפשר להרגיש רע. אם יש רק טוב, אם כל מה שבן אדם רוצה יש לו, אז הוא אף פעם לא יכול להרגיש רע. ואם היה בעולם שלנו רק רע, גם אז בן אדם לא היה יכול להרגיש רע. כי אם יש רק רע וכל מה שקורה לבן אדם, הבן אדם לא רוצה אותו, אז ממילא בן אדם, מתי בן אדם מרגיש רע? כאשר יש איזה מצב והוא רוצה שיהיה לו טוב. זאת אומרת, הרע נוצר מכך שבן אדם רוצה שיהיה לו טוב. אם עכשיו נגיד מתעללים בבן אדם, הבן אדם לא אכפת לו, אומר לא, אני לא רוצה שיפסיקו להתעלל בי, אז זה טוב לו שמתעללים בו. עכשיו, נגיד שעכשיו בן אדם חולה, בן אדם אומר, ובן אדם מרגיש רע, למה בן אדם שהוא חולה הוא מרגיש רע? כי הוא רוצה להיות בריא. דיינו, יש מצב בריא שזה נקרא טוב, יש מצב חולה שזה נקרא רע, ובן אדם שהוא חולה והוא רוצה להיות טוב, אז הוא מרגיש רע, והוא רוצה להיות בריא שזה נקרא טוב, אז הוא מרגיש רע מכך שהוא חולה. וזה בעצם אומר שאם לא היה בעולם שלנו טוב, גם לא היה בעולם שלנו רע. זאת אומרת, אם בן אדם נגיד היה חולה, והוא היה יודע שגם שהוא יהיה בריא הוא ירגיש רע באותו מידה, אז הוא לא היה מרגיש רע מכך שהוא חולה. כי למה? כי מכך שאני חולה אני לא יכול להרגיש רע, כי גם אם אני לא יכול אני ארגיש רע. אז ממילא, אם זה לא משנה אם אני חולה או לא חולה, אז אני ממילא הרצון של האדם להיות בריא מתבטל, ואז ממילא הוא לא מרגיש רע מכך שהוא חולה. יכול להיות שהוא ירגיש רע, יכול להיות שהוא ירגיש רע מכך שהוא יגיד כן, אבל למה אין דבר בעולם טוב? זה יכול להיות. אבל כעיקרון, כל זמן שיש טוב, יש גם רע. זאת אומרת, אנשים בדרך כלל חושבים שהרע קיים כדי שיהיה טוב. אומרים, אם יהיה לך טוב ולא יהיה רע, אתה לא תדע להעריך לטוב. שזה כשעצמו לא כל כך נכון, כי בתיאוריה בן אדם יכול להיות רק בטוב ועדיין להעריך את הטוב, ובעיקרון ברמה הלוגית יכול להיות רק טוב. זה לא מחויב המציאות שיהיה רע כדי להעריך את הטוב. בן אדם יכול להכיר את ערך הטוב גם בלי שיהיה רע. אבל כאן עכשיו אנחנו נחדש משהו אחר. לא רק מהפרספקטיבה שאומרת שהרע נוצר כדי שבן אדם יעריך את הטוב, אז עכשיו נגיד דבר הפוך, הטוב נוצר כדי שבן אדם יסבול. זאת אומרת, אם בעולם שלנו היה רק רע, בן אדם לא היה סובל. זאת אומרת, אם בן אדם היה קם בבוקר וכל מה שהיה קורה לו סביבו, הוא היה מרגיש שזה רע, הוא לא היה סובל משום דבר. לא רק שהוא לא היה סובל, הוא גם היה בכלל נהנה. כי הסבל נוצר מכך שהאדם רוצה דבר טוב. בן אדם רוצה להרגיש טוב, לכן הוא מרגיש רע. עכשיו, ברגע שבן אדם חושב שיש בעולם דבר אחד טוב, באותו רגע הוא מתחיל להרגיש רע. אם אין לו את אותו הדבר הטוב. זאת אומרת, אם בן אדם היה חושב שיש רק טוב, אז הוא היה תמיד מרגיש טוב. אם בן אדם היה חושב שיש רק רע, הוא גם היה מרגיש רק טוב. כי אם יש רק רע, אז מה שייך לרצות משהו אחר? יש רק רע, אין אפשרות. עכשיו, כשאני אומר שאם בן אדם היה חושב שיש רק רע, הוא היה מאושר, אני לא מתכוון לומר אם בן אדם היה חושב שהכל רע ויש פוטנציאל שיהיה טוב. כי אפילו אם בן אדם חושב שיש פוטנציאל שיהיה טוב, גם אז הוא ירגיש רע. כי הוא אומר, נכון שעכשיו הכל רע, אבל עדיין יכול להיות שיהיה פוטנציאל שיהיה טוב, ואז רע לו מכך שהפוטנציאל שיהיה טוב לא מתממש. אבל אם בן אדם היה תופס את המציאות בצורה כזו שכל מה שקורה זה רע, ואין אפילו פוטנציאל הכי קטן שיהיה טוב, אז באותו רגע הרצון שלו שיהיה טוב היה מתבטל, ואז ממילא הוא היה מרגיש טוב. כי כשאתה לא רוצה שום דבר, ממילא אתה מרגיש טוב, או לפחות אתה לא מרגיש רע. מה אתה מרגיש? זה שאלה אחרת, אבל רע אתה לא מרגיש.
טוב. באותו רגע גם אז בן אדם היה מרגיש טוב, כי כל הרע נובע, בן אדם צריך להבין, כל הרע נובע מכך שבן אדם רוצה להרגיש טוב, ובן אדם רוצה להרגיש טוב רק כאשר הוא חושב שיש טוב. מי שיסתכל יראה, אף אחד לא קם בבוקר ואומר אני רוצה לעבור דרך קיר. למה? כי בן אדם אומר לעבור דרך קיר, הדבר בלתי אפשרי, אני לא ארצה אותו. לעומת זאת, ברגע שבן אדם יש איזה משהו שהוא רוצה אותו, ברגע שהוא חושב שהוא יכול לעשות אותו, אז מתחיל הרצונות של האדם. בן אדם הוא רוצה רק את מה שהוא חושב שהוא יכול. עכשיו, מצד האמת, בן אדם יכול לעשות הכל, ולכן בתוך תוכו, בכל אחד ואחד יש איזה רצון קטן לעשות הכל. אבל בגדול, בצורה גלויה לפחות, בן אדם רוצה את מה שהוא חושב שיש אפשרות תיאורטית שיקרה. בן אדם לא רוצה דבר שהוא חושב שאין שום אפשרות בעולם שזה יקרה. ולכן, כל זמן שבן אדם חושב שיש בעולם דבר שנקרא טוב, באותו רגע הוא מתחיל להרגיש רע. למה? כי אם בן אדם לא היה חושב שיש במציאות דבר שנקרא טוב, ואם בן אדם לא היה מודע, אם בן אדם לא היה עושה את ההפרדה בין טוב לרע, ובעיניו של האדם הטוב והרע היו אחד, בין אם האדם אמר שהכל רע, בין אם האדם אמר שהכל טוב, באותו רגע הרצון של האדם לשנות את המציאות היה נעלם. ברגע שהרצון לשנות את המציאות נעלם, ממילא האדם מרגיש סוג של שלמות, סוג של, כל דבר חוץ מאשר להרגיש רע. ורק מי שיהיה לו את זה יכול באמת לדעת אם באמת כשלא רוצים כלום, אם הכל טוב או הכל רע, אבל זה כבר עניין אחר. אבל בכל מקרה, מה שאנחנו מבינים שהטוב, עצם קיומו של הטוב הוא זה שיוצר את הרע. כי אם לא היה קיים טוב, ממילא לא היה יכול להיות רע. כי איך שאמרנו, טוב קיים רק כאשר, רוצים להרגיש טוב. אם אין טוב, ממילא לא רוצים להרגיש טוב, ממילא לא מרגישים רע. וזה בעצם מה שאני מנסה להסביר, שבעולם שלנו גם ההנאה וגם הסבל, שניהם רעים. למה שניהם רעים? זאת אומרת, כי השאלה הייתה, האם בעולם שלנו יש 90% סבל ו-10% הנאה? ואני בעצם אמרתי שזה או שהכל סבל או שהכל הנאה. ולמה הכל סבל? כי מי שיסתכל טוב טוב יראה שתמיד הוא סובל. ולמה תמיד הוא סובל? כי השורש של הסבל, מי שיסתכל טוב על העניין, השורש של הסבל נובע מכך שיש לאדם רצון. מה זה רצון? ברגע שבן אדם רוצה משהו, הרי שיש לאדם רצון עצמי, שהוא אומר אני רוצה, באותו רגע הוא מרגיש רע. בן אדם רוצה אך ורק את מה שחסר לו. בן אדם לא חווה תחושה של רצון כלפי מה שיש לו, כי אם יש לי את זה, אז יש לי את זה, למה שאני ארצה את זה? רצון פירושו שאני רוצה, בן אדם רוצה משהו שאין לו. וכל רצון, לפחות מה שאני אצל בני אדם נקרא רצון, שבן אדם רוצה מציאות אחרת או מה שיש לו, זה סבל. לא משנה איזה סוג רצון, בן אדם צמא ורוצה לשתות מים, הוא סובל, כי הוא עכשיו רוצה לשתות מים. אם בן אדם צמא לא היה רוצה לשתות מים, לא היה לו שום רצון לשתות מים, לא היה לו שום רצון להיות רווי, ולא היה לו שום רצון לשום דבר, אז הוא לא היה מרגיש רע. אבל אפילו בן אדם שמגרד לו דבר הכי קטן בגוף, זה גם סוג של סבל. כל רצון זה סוג של סבל. ועכשיו כל שכן בן אדם שרוצה כבוד, רוצה דברים גדולים, כל שכן שהוא סובל. אבל כל בן אדם שיש לו רצון כלשהו, הרצון הזה הוא סוג של סבל. עכשיו, ומי שיסתכל טוב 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 על המציאות, ובעיקר לתוך עצמו, יראה שתמיד הוא סובל. מה זאת אומרת תמיד? זאת אומרת 24 שעות ביממה כפול 365 כפול כל יום כל היום. מי שיסתכל אל תוכו מספיק עמוק יראה שאין אפילו רגע אחד במציאות שאין לו רצון. בן אדם כל הזמן יש לו רצון. בן אדם קם בבוקר יש לו רצון. בן אדם הולך לישון, תוך כדי שהוא ישן יש לו רצונות. בחלומות, בן אדם חולם חלומות, גם בחלומות יש לאדם רצון. כל היום האדם רוצה. פעם הוא רוצה ככה ופעם הוא רוצה ככה ופעם הוא רוצה ככה ופעם הוא רוצה ככה. עכשיו לפעמים הרצון של האדם מתמלא. אבל גם כאשר הרצון של האדם מתמלא, ואז האדם יש לו קצת מנוחה. למה יש לו קצת מנוחה? כי הרצון שלו יתמלא, הוא חווה את התחושה של אין רצון, של מילוי הרצון, של היעדר הרצון. אבל אף על פי כן, מי שיסתכל על האמת בעיניים יראה שגם כשבן אדם חווה תחושה של אין רצון, ברגע שנגיד בן אדם רוצה איזה משהו ועכשיו הוא מקבל את מה שהוא רוצה, גם אז תמיד האדם עדיין בתוך תוכו רוצה משהו. כי תמיד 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 האדם רוצה משהו. עכשיו אם נסתכל על העניין נראה משהו מעניין. אם בן אדם רוצה דבר קטן ונותנים לו את זה, אז הוא קצת שמח. אם בן אדם רוצה דבר גדול ונותנים לו את זה, הוא מאוד שמח. לדוגמה, בן אדם שזוכה בלוטו בהרבה כסף הוא יותר שמח מבן אדם שזוכה בלוטו בקצת כסף. למה?
כי רמת השמחה היא תוצאה, היא נגזרת של עד כמה הרצון של האדם מתמלא. עכשיו הרי נגיד שבן אדם רצה איזה דבר קטן וקיבל את זה, אז הרצון שלו יתמלא קצת. אבל אם בן אדם פתאום עכשיו קיבל נגיד סכום גדול של כסף, באותו רגע הרצון של האדם מתמלא בצורה יותר גדולה. למה הרצון של האדם מתמלא בצורה יותר גדולה? כי עם יותר כסף אפשר למלא יותר רצונות. ואז האדם ברגע אחד שאומרים לו שזכה באיזה סכום גדול, באותו רגע הוא חווה מילוי של הרבה רצונות. ולכן בעצם האדם הרבה יותר שמח כשהוא זוכה בסכום יותר גדול. והרעיון הוא שרמת השמחה היא תוצאה של עד כמה הרצונות של האדם נעלמים, או עד כמה הרצונות של האדם מתמלאים. אבל בכל מקרה, מי שיסתכל על, על האמת בעיניים יראה שגם מי שזוכה בלוטו, וגם כשבן אדם נולד, לדוגמה שבן אדם נולד, הרגע שבן אדם נולד, באותו רגע יש גם שמחה גדולה שהוא נולד. אבל מצד שני גם יש בתוך איזה פנימיות, בתוך האדם מסתכל על האמת, יש גם עצב, כי הילד הזה שנולד הוא הולך למות. ילד שנולד וכולם שמחים שהוא נולד, מצד האמת הילד הזה בכלל הולך למות, הילד הזה גוסס. נכון שהוא לא ימות בעוד שבוע, אבל הוא ימות בעוד 70 שנה, אבל זה לא משנה. כל בן אדם שנולד, ברגע שהוא נולד, הוא גם מתחיל למות. עכשיו, ברגע לדוגמה שבן אדם זוכה בלוטו, באותו רגע עכשיו יש לו צרה חדשה. עוד פעם, יכול להיות שנפטרו לו הרבה בעוד, אבל יש לו צרה חדשה. מה הצרה? הצרה היא זה שעכשיו הוא צריך לשמור על ערך הכסף. כי עם הרבה כסף הוא יכול לעשות הרבה דברים. אבל מה יקרה אם ייגמר לו הכסף? ומה יקרה אם יהיה משהו שהוא לא יספיק הכסף? וכו' וכו'. וגם כשבן אדם יש לו את כל מה שהוא רוצה, גם אז הוא תמיד ירצה משהו יותר טוב. וכל אחד ואחד שיסתכל על תוך עצמו יראה שתמיד האדם רוצה משהו יותר טוב, תמיד. ומה בעצם האדם רוצה? מה שבעצם האדם רוצה זה לא לרצות. זאת אומרת, כשאדם, אם גם אם ניתן לאדם את כל העולם ומלואו, ואדם פשוט יכול לעצום את העיניים ולעשות לעצמו דמיון מודרך ולדמיין שכל מה שהוא רוצה יש לו. ובן אדם שידמיין את זה, בן אדם צריך לדמיין ולחשוב שכל מה שהוא רוצה יש לו, ולשאול את עצמו, האם עכשיו אחרי שיש לי את כל מה שאני רוצה, האם עכשיו אני מרגיש שלמות? האם עכשיו הרצונות שלי נעלמים? האם עכשיו אני כבר מאושר? או שגם עכשיו יש לי רצונות? ובן אדם יראה, רגע, גם אחרי שיש לי את כל מה שאני רוצה, עדיין יש לי רצונות. אז מה נתן שיש לי את כל מה שאני רוצה? הרי בכל מקרה יש לי עוד רצונות נוספים. אז בן אדם אומר, כן, אבל יש לי פחות רצונות, נכון, אבל אם יהיה לי את כל מה שאני רוצה, אז יהיו לי עדיין רצונות, אבל יהיו לי פחות רצונות, או רצונות יותר קטנים. אבל זה לא נכון, כי ככל שעובר הזמן, הבן אדם מתחיל להתרגל למה שיש לו, ואז הוא מתחיל עוד פעם לרצות רצונות גדולים. זה לא משנה כמה יש לך, זה בסופו של דבר בן אדם מתרגל לכל דבר, ואז עוד פעם הוא חוזר להתחיל לרצות ולרצות, כי בן אדם צריך את ההתחדשות, לא משנה מה יתנו לבן אדם, בן אדם תמיד ירצה יותר. והשאלה הנשאלת היא, זה למה באמת כל מה שיש לבן אדם תמיד הוא רוצה יותר? והתשובה היא שברגע שיש לבן אדם משהו, ברגע שבן אדם מקבל משהו, באותו רגע הוא מתחיל להרגיש רע. זאת אומרת, אם בן אדם רוצה משהו, ברגע שהוא משיג את מה שהוא רוצה, באותו רגע הוא מתחיל להרגיש רע. למה הוא מרגיש רע? כי אז הוא מתחיל לפחד, הוא מפחד לאבד את מה שיש לו. גם אם יתנו לאדם את כל העולם ומלואו, וגם יהיה לו הכל, הוא תמיד בתוכו יפחד, אולי אני אאבד את מה שיש לי. והנושא פה תמון עוד פעם בתפיסת הטוב והרע. אם האדם היה חושב שהכל טוב, לא היה לו שום בעיה. לא רוצה שום דבר, כל מה שיש לי טוב, אני אף פעם לא רוצה יותר טוב, כי הכל טוב באותו מידה. כשבן אדם אומר אני רוצה יותר טוב, זה צריך לשים לב, כשבן אדם אומר אני רוצה יותר טוב, הוא בעצם אומר שיש במציאות רע. אין דבר כזה שבן אדם יגיד, אני שמח בחלקי, אבל אני רוצה יותר טוב. כי אם אתה באמת שמח בחלקך, איך יכול להיות שאתה רוצה יותר טוב? יש הרבה אנשים שאומרים, הכל לטובה, אבל שיהיה יותר טוב. מה זאת אומרת שיהיה יותר טוב? אם הכל טוב, אז איך יכול להיות יותר טוב? ברגע שאתה אומר יותר טוב, בעצם אמרת שיש פחות טוב. אם יש פחות טוב, בעצם יש רע, כי פחות טוב זה רע. ובן אדם שבאמת חושב שהכל טוב, אז הוא אף פעם לא רוצה יותר טוב. וגם לא רוצה פחות טוב, הוא גם לא יכול לאבד, הוא גם לא יכול לפחד מכך שהוא יאבד את הטוב, כי אין פחות טוב. כי גם אם אני אאבד את כל מה שיש לי, זה עדיין טוב באותו מידה. אותו דבר בדיוק לגבי תחושת רע. אם בן אדם היה חושב שהכל רע, אז בכל מקרה אני לא יכול לרצות יותר טוב, כי הכל רע באותו מידה. ואני גם לא יכול לפחד לאבד את מה שיש לי, כי אין לי יותר רע ממה שיש לי, כי בכל מקרה הכל רע באותו מידה. ועוד פעם, אם בן אדם חושב שיש רע ושיש פחות רע, זה אומר שהוא חושב שיש טוב. כמו שבן אדם שחושב שיש יותר טוב, זה אומר שהוא חושב שיש רע, גם בן אדם שחושב שיש פחות רע, זה אומר שהוא חושב שיש טוב. כי אם יש פחות רע, זה אומר שיש משהו טוב. בכל מקרה, אם בן אדם היה חושב שיש רק טוב או רק רע, אז הוא אף פעם לא מרגיש רע, הוא אף פעם לא מפחד לאבד את מה שיש לו. אבל כל בני האדם בעולם חושבים שיש טוב ורע.
והחשיבה של הטוב והרע היא עצמה 100% סבל, כי החשיבה של הטוב והרע היא אחראית לכך שלעולם האדם לא מרוצה ממה שיש לו, ולא משנה מה האדם יעשה, ולא משנה מה ייתנו לאדם, האדם לעולם לא יהיה מרוצה ממה שיש לו. ולמה? כי הוא חושב שיש טוב ורע. ואם יש טוב ורע, אז תמיד בן אדם רוצה יותר טוב, ותמיד הוא לא רוצה שיהיה לו פחות טוב. האדם רוצה, האדם תמיד רוצה שיהיה לו יותר טוב, והאדם תמיד לא רוצה שיהיה לו פחות טוב. בגלל הטוב והרע, האדם נמצא פה, תמיד הוא רוצה יותר טוב, תמיד הוא לא רוצה פחות טוב. אבל אם בן אדם היה חושב שהכל טוב או הכל רע, אז במילה אין פה אפשרות לרצות יותר טוב, אין פה אפשרות לפחד שיהיה יותר רע. וזה בעצם אומר שהעולם שלנו הוא הגיהנום. למה הוא הגיהנום? כי הוא סוג של בית כלא. לא משנה מה האדם יעשה, תמיד האדם מרגיש רע, אף פעם האדם לא מרגיש שביעות רצון. המילה שלמות, אין דבר כזה בעולם. בן אדם שהוא חי בחשיבה של הטוב והרע, לעולם הוא לא יגיע לשלמות, כי תמיד הוא ירצה או יותר טוב, או שירצה או שלא ירצה שיהיה לו, או שלא ירצה שיהיה לו רע. ומצד האמת שבן אדם מסתכל על זה, אז השאלה אם באמת יש בעולם שלנו, יש לא רק 90% סבל, יש 100% סבל, השאלה זה במינונים. אבל העולם שלנו זה תמיד סבל, אין אף אחד שלא סובל. כי כל אחד יש לו לפחות איזה משהו אחד קטן שהוא רוצה שיהיה יותר טוב. כל אחד, אפילו הבודה שהגיע להערה, גם הוא רוצה שהעולם יהיה יותר טוב. כל אחד רוצה איזה רצון כלשהו, הוא חושב שאם יהיה את זה ואת זה יהיה יותר טוב. והמחשבה שיהיה יותר טוב היא עצמה יוצרת אצל האדם סבל, כי הרצון להרגיש טוב הוא זה שגורם לאדם להרגיש רע. ואם בן אדם חושב, אם אני אעשה משהו מסוים או אם יהיה משהו מסוים יהיה יותר טוב, בזה בעצמו הוא מרגיש רע, ולכן כולם מרגישים רע. ויש פה באמת בעיה רצינית. ועכשיו לכאורה מה הפתרון? הפתרון מאוד פשוט, בן אדם יכול להגיד לעצמו, טוב, מעכשיו אני אפסיק לרצות. אם אני אפסיק לרצות או אני אפסיק להגיד שזה טוב וזה רע, אז פתרנו את הבעיה. כי אם בן אדם לא יחשוב שזה טוב וזה רע, אלא יגיד הכל טוב והכל רע, אז ממילא לא יהיה לו יותר רצון לשנות את המציאות. כי אין, אם הכל טוב והכל רע, או הכל רע באותו מידה, אז מה, למה לרצות לשנות? מה זה נותן? אבל מי שיסתכל לתוכו יראה שהוא לא באמת שולט ברצון שלו, כי אף אחד לא באמת שולט ברצון שלו. שום בן אדם לא מחליט מה לרצות. בן אדם יכול להחליט הרבה דברים. בן אדם רוצה משהו ומחליט מה לעשות. לפי מה בן אדם עושה את מה שהוא עושה? לפי מה שהוא רוצה. בן אדם רוצה להרים את היד, מרים את היד. רוצה לזה, עושה את הפעולה השנייה. אבל הכל תלוי במה שבן אדם רוצה. ונכון שבן אדם יכול גם לשנות את הרצון שלו, אבל כל פעולה, כל רצון ורצון תמיד נובע מאיזה רצון אחר פנימי יותר שבא מעצמו לצורך העניין. זאת אומרת, לא האדם יוצר את הרצון של עצמו. זאת אומרת, או בוא נחדד יותר, לא מה שהאדם חושב שזה הוא. כשבן אדם אומר אני, הוא חושב על משהו מסוים, אז האני הזה לא הוא זה שיוצר את הרצון העצמי של האדם, כי הרצון העצמי של האדם בא מאיזה אני אחר או מאיזה משהו אחר. שזה כבר הסברנו במקום אחר, כמו עניין של חלום, שכל מה שאלה שבתוך החלום רוצים זה בכלל מה שהאני שמחוץ לחלום רוצה שהתודעה שבתוך החלום תחווה, אבל זה כבר עניין אחר. אבל בכל מקרה, כשמנה אומר אני והוא מתכוון אני והוא לא מבין שאני זה הכל, באותו רגע בעצם הוא לא יכול בעצם לשלוט ברצון שלו, והרצון שלו נפרד מהמציאות, והאדם תמיד ירגיש רע, ולא משנה מה בן אדם יעשה, תמיד יהיה איזה משהו קטן שהוא ירגיש רע. והבשורה המשמחת היא שכמו שבעולם שלנו תמיד רע ברמה מסוימת, זה כמו כולם נמצאים בגיהנום, השאלה באיזה מדור, השאלה מה עוצמת האש. אבל וצריך להסביר, גם אם גיהנום היה פיזי ששורפים אנשים באש, הסבל בגיהנום לא נובע מהאש, הוא נובע מכך שהאדם לא רוצה שישרפו אותו באש. הסבל לא נובע ממה שקורה פיזי בגיהנום, הסבל נובע מכך שהאדם לא רוצה את מה שקורה בגיהנום. זאת אומרת, ניקח כל תיאור כלשהו של גיהנום, הסבל אף פעם הוא לא ממה שקרה, הסבל הוא מהצורה הסובייקטיבית שבה האדם חווה את מה שקרה, זה תמיד הסבל. ולכן זה לא באמת משנה מה קורה בגיהנום, זה משנה האם אתה רוצה או לא רוצה את מה שיש לך. ולכן פה זה גיהנום, ולכן תמיד כולם בגיהנום, כי תמיד כולם אף פעם לא רוצים בשלמות את מה שיש להם, כי לא משנה מה יהיה לבן אדם, תמיד הוא ירצה משהו אחר, משהו יותר טוב, או שהוא תמיד ירצה לא לאבד את מה שיש לו ולא להרגיש פחות טוב. ככה שבעצם פה זה הגיהנום. ועכשיו השאלה נשאלת היא, טוב, אז איך יוצאים מגיהנום? מה בן אדם צריך לעשות כדי לצאת מהגיהנום? איך משתחררים? מה הפתרון? אז בעצם כשמבינים את שורש הבעיה, ממילא מבינים גם את הפתרון. כי אמרנו ששורש הבעיה היא בתפיסת הטוב והרע. ויש גם פתרון, לכל דבר בעולם יש פתרון. והפתרון
הוא גן עדן. מה זאת אומרת גן עדן? גן עדן זה עולם שכולו טוב. מה זה נקרא עולם שכולו טוב? מה יש בעולם שכולו טוב? התשובה היא שזה לא משנה מה שיש בעולם שכולו טוב, משנה איך האדם חווה את מה שיש באותו עולם שכולו טוב. בן אדם יכול להיות לדוגמה בגיהנום, אם הוא לא יחשוב שיש דבר, אם הוא לא יעשה את ההפרדה בין הטוב לרע, באותו רגע הוא עבר לגן עדן. באותו רגע בדיוק הוא עבר לגן עדן. כמו בסיפור, אדם הראשון היה בגן עדן, ברגע שהוא התחיל להגיד טוב ורע, זרקו אותו מגן עדן. באותו רגע, זה היה תלוי דבר בדבר. אמרת, לקחת מעץ הדעת טוב ורע, התחלת להגיד את זה טוב, וזה רע היה לצא מגן עדן. באותו רגע יצא מגן עדן, עבר לגיהנום. והרעיון הוא שגם, שבן אדם שנמצא בגן עדן והגיהנום, בעצם תפיסה של האדם את המציאות. אם בן אדם תופס שהכל אחד, ולא משנה עכשיו אם הכל אחד הזה זה טוב, או אם הכל אחד הזה זה רע, או אם הכל אחד הזה הוא אקראי, או אם הכל אחד זה עם סיבה או בלי סיבה, או מי עושה אותו, זה לא משנה. מה שמשנה זה האם האדם רואה את הדברים בעולם בצורה נפרדת, או שהוא רואה אותם בצורה אחת. אם הבן אדם היה מצליח לחוות את הדברים באותו צורה, היה לו טוב. והיה לו טוב. מה זאת אומרת היה לו טוב? כי ממילא לא היה לאדם רצון עצמי. עכשיו, מה הכוונה לא היה לאדם רצון עצמי? כשאני אומר לא היה לאדם רצון עצמי, לא הכוונה שבן אדם יושב כמו אבן ואין לו רצון עצמי. כי אפשר להגיד, אוקיי, אז אם אדם אין לו רצון עצמי, אז הוא לא יוכל, לא ישתה, לא ידבר. הנה, אני נגיד מדבר. יש לי רצון עצמי. אבל עכשיו יותר מזה, אפילו אם נסתכל לפרספקטיבה הגדולה יותר, של הכוח שמניע את העולם, או העולם עצמו, או המציאות כולה, שהיא אמורה לייצג את השלמות, הרי גם היא כל הזמן משנה את המציאות. והרי אם נסתכל עכשיו על המציאות בפרספקטיבה של מחוץ למציאות, ונסתכל על סף כל המצבים בעולם, על כל המצבים שנקראים טוב, על כל המצבים שנקראים רע, ועכשיו ניקח, נסתכל עליהם מבחוץ, ונשאל את עצמנו, האם הפרספקטיבה שמבחוץ, האם יש באמת הבדל בין, בין הטוב לרע הזה, או שזה בסך הכל שתי תמונות? נגיד שעכשיו נגיד ניקח אירוע של כמו שואה, וניקח אירוע אחר של האירוע הכי שמח בעולם, הקמת המדינה נניח. האם מצד ההסתכלות שבחוץ, האם יש הבדל, הסתכלות חיצונית למציאות, האם יש הבדל בין האירועים האלה, שזה נקרא רע וזה נקרא טוב? אין הבדל. זה ציור אחד וזה ציור אחר, זה פריים אחד בסרט וזה פריים אחר בסרט, זה לא, אין בזה טוב ורע. כשיש ניתוק רגשי מוחלט, כשיש ניתוק שבן אדם מסתכל על הכל מבחוץ, שאין את האני שלו בתוך הסרט, אם לא היה לאדם שום הזדהות רגשית עם שום דבר בעולם, אז לא היה טוב ורע. אפילו נגיד כאב, שבן אדם כואב לו משהו, זה כי הוא מזדהה רגשית עם הדבר שכואב לו. נגיד עכשיו ייתנו לבן אדם מכה באצבע, האדם מרגיש כאב. למה האדם מרגיש כאב? כי האדם חווה שהאני שלו סובל. האדם מרגיש את האצבע, האדם מרגיש אני כלפי האצבע, כי יש תחושה של שייכות בין אדם לבין האצבע, ולכן כשהאצבע כואבת אז האדם מרגיש את הכאב. אבל אם לא היה לאדם שום תחושת שייכות לשום דבר, הוא לא היה אצלו טוב ורע בכלל, אין שום טוב ורע. וזה בעצם אומר שמפרספקטיבה חיצונית למציאות אין טוב ורע. ועכשיו אלא הכל אחד, אם זה טוב או רע זה שאלה אחרת, אבל הכל אחד. והשאלה נשאלת היא, אם באמת הכל אחד, אז למה המציאות משתנה כל הזמן? עכשיו, בין אם המציאות משתנה באופן אקראי, בין אם המציאות משתנה על ידי מתכנן, בין אם המציאות משתנה מסיבה כלשהי, זה לא משנה. השאלה העקרונית היא, למה העולם משתנה כל הזמן? מאחר שזה לא משנה בכלל השינויים, אז ממילא, למה זה משתנה? ומה שאני בעצם בא לומר, שגם כשהכל אחד, מה שאני בעצם בא לטעון בזה, שגם כשהכל אחד, גם אז יש שינויים. אלא, שזה בעצם אומר שגם כשבן אדם ירגיש שהכל טוב או הכל רע באותו מידה, והדגש הוא לא על הכל טוב או הכל רע, אלא על הכל אחד באותו מידה, גם אז האדם ימשיך לעשות פעולות, בדיוק כמו שהמציאות שאצלה הכל אחד, ואף על פי כן היא משתנה כל הזמן. למה שהוא יעשה שינויים זה כבר שאלה אחרת, אבל הרעיון הוא, אבל יש פה איזה רעיון עמוק. הרעיון הוא שיש כאלה שחושבים שהכל אחד פירושו להגיד שאין הבדל בין טוב לרע, או שאין הבדל בין לפני לאחרי, או שאין הבדל בין דבר לדבר. חושבים, אם יש לנו נפרדות, אז להגיד שהכל אחד פירושו להגיד שאין שניים. וזה נקרא הכל אחד. אבל ההסבר האמיתי של הכל אחד זה עניין אחר. ההסבר האמיתי של הכל אחד זה להגיד שאין הבדל בין נפרדות, וזה נקרא הכל אחד. אבל ההסבר האמיתי של הכל אחד זה עניין אחר. ההסבר האמיתי של הכל אחד זה להגיד שאין הבדל בין נפרדות לבין אחדות. זאת אומרת, ברגע שבן אדם אומר זה טוב וזה רע, זה נפרדות. מה שהוא אומר, הטוב והרע הם אחד, זה אחדות, אוקיי? אבל מצד האמת, גם מה שאמרתי עכשיו זה נפרדות. למה? כי להגיד שזה
להגיד שהטוב והרע נפרדים זה נפרדות, ושהטוב והרע אחד זה אחדות, זה עצמו נפרדות, כי בעצם יש נפרדות בין תפיסת הטוב והרע הנפרדת לבין תפיסת הטוב והרע האחת. ואחדות אמיתית פירושו, אחדות אמיתית פירושו שאין הבדל בין להגיד שהטוב והרע אחד לבין להגיד שהטוב והרע לא אחד. זה האחדות אמיתית, כי אז אין הבדל בין האחדות לבין הנפרדות, בין זה עצמו אין הבדל. וכשאין הבדל בין נפרדות לאחדות, ממילא אין שום שאלה איך זה שלמרות שהכל אחד, אף על פי כן הדברים משתנים. כי אין הבדל בין אחדות לנפרדות, אז ממילא אין שום שאלה איך אחדות משתנה. בכל מקרה, הרעיון הוא די פשוט. מי שרוצה לצאת מהגיהנום, הוא צריך להגיע לפרספקטיבה של אחדות. מה זאת אומרת לפרספקטיבה של אחדות? להתחיל להסתכל על הדברים באותו צורה, ולא משנה אם בן אדם רוצה להגיד שהכל טוב או בן אדם רוצה להגיד שהכל רע. הרעיון הוא שבן אדם צריך להבין שמצד המהות, מצד הפנימיות, מצד כלשהו, הדברים הם אחד. ואיך בן אדם יכול באמת לחוות את המציאות שלנו כדבר אחד? התשובה היא די פשוטה. קודם כל, הסברנו קודם שיש פרספקטיבה חיצונית לעולם שבה באמת הדברים נחווים או הדברים נתפסים כבצורה אחידה. אבל אם נתבונן על הדבר הזה יותר לעומק, אם ניקח כל דבר ודבר בעולם, אפילו נגיד ניקח אותם, ניקח נגיד שתי ידיים, בפרספקטיבה מסוימת שתי ידיים האלה הם ישות אחת כי מחוברות לגוף. אם נגיד ניקח לדוגמה שני חפצים שונים ונסתכל עליהם, נגיד שני חפצים, נגיד ניקח דבר אחד לדבר אחר, אוקיי, ונסתכל עליהם והם נראים שונים, בצבעים שונים, בצורות שונות. אם עכשיו נגיד נכניס אותם למעבדה ונתחיל להסתכל עליהם, נעשה עליהם זום אין, נסתכל עליהם במיקרוסקופ, נראה פתאום שהצבעים מתחילים להיעלם, ובמקום זה אנחנו מתחילים לראות דבר מאוד דומה, אנחנו מתחילים לראות פתאום אטומים, מתחילים לראות אלקטרונים, מתחילים לראות דברים שהם נראים יותר דומים מאשר הצורה החיצונית. זאת אומרת, בצורה החיצונית יש הרבה שינויים, אבל ככל שהבן אדם מתבונן יותר על הפנימיות, כך הוא מתחיל לראות את הדברים בצורה יותר אחידה. עד שבסופו של תהליך, כשבן אדם מסתכל לתוך המציאות, בסופו של דבר הכל מתאחד אצלו והוא תופס את הכל כדבר אחד. והרעיון הוא שמי שיתבונן מספיק טוב על המציאות, יראה שיש נקודת התחלה, ובנקודת ההתחלה הכל אחד. וכשבן אדם מחבר את עצמו לנקודת ההתחלה של הדברים, או לפנימיות של הדברים, או למה שיש מאחורי הדברים, ממילא הוא חווה את הדברים כאחדות, ואז ממילא בזה עצמו הוא מפסיק להבדיל בין טוב לרע. דהיינו, הוא מפסיק לחשוב שיש הבדל בין להבדיל בין טוב לרע לבין לא להבדיל בין טוב לרע. זאת אומרת, לא שהוא מפסיק להבדיל בין טוב לרע, הוא ממשיך להבדיל בין טוב לרע, אבל הוא חווה את זה כאילו הוא לא מבדיל בין טוב לרע. זה הרם, זה האחדות. לא שבן אדם לא מבדיל בין טוב לרע, כי אם הוא לא מבדיל בין טוב לרע, אז עדיין יש אצלו הבדל בין להבדיל בין טוב לרע לבין לא להבדיל בין טוב לרע. הכוונה היא שבן אדם אין אצלו הבדל בחוויה בין להבדיל בין טוב לרע לבין לא להבדיל בין טוב לרע. ואז הבן אדם ממשיך להבדיל בין טוב לרע ועושה את כל הפעולות, ואף על פי כן הוא לא מבדיל בין טוב לרע, כי מבחינתו אין הבדל בין טוב לרע. כי מבחינתו אין הבדל בין להבדיל ללא להבדיל. וזה תפיסת אחדות מאוד עמוקה, והדרך להגיע לתפיסת האחדות הזאת זה על ידי התבוננות. לדוגמה, בן אדם נגיד יכול להסתכל על המחשבות שלו, בן אדם יכול להסתכל על הרצונות שלו ונסות להבין מאיפה באות המחשבות האלה, מאיפה באים הרצונות האלה. ובן אדם שיסתכל לתוכו עמוק, הוא בסוף יראה שכל הרצונות באים מאותו מקום, כל המחשבות באים מאותו מקום, כל הרגשות באים מאותו מקום. וככל שבן אדם מסתכל יותר על הפנימיות של הדברים, ככה הוא מתחיל לראות את הדברים בצורה אחידה. ואז האדם פחות מייחס משמעות לחיצוני ויותר מייחס משמעות לרובד הפנימי של המציאות שבה הכל אחד. ומה שבעצם עשינו עכשיו נחזור לנקודת התחלה, מה שבעצם עשינו עכשיו בעצם עשינו ברור של האמת. כי מה אמרנו? אמרנו ברגע שיש לאדם מחשבה תורדנית, מה שבן אדם צריך לעשות זה לברר את האמת, לשאול את עצמו מה האמת. אז נכון שלפעמים לא קל לברר את האמת, אבל רצוי מאוד לברר את האמת. כשבן אדם מברר את האמת, אם הוא מגיע לקצה האחרון של האמת, באותו רגע אין לו שום חרדה ושום פחד ושום דבר בעולם. כי בקצה האחרון של האמת, שם הכל אחד. וכשהכל אחד, אז במילא אין לו שום אפשרות לשום פחד ולשום חרדה. כי מה זה פחד? פחד זה החשש מלהרגיש רע. מחשבה תורדנית, מה מטריד את האדם? דבר רע. אם דבר טוב, דבר טוב לא מטריד את האדם. מה מטריד את האדם? דבר רע. פחד נובע מכך שהאדם חושב שיש רע. אם אין רע, אז איך אפשר לפחד? עכשיו, הרעיון הוא שגם אם יש רק רע, גם אז אין ממה לפחד. כי יש רק רע, ממה תפחד? הרי לא יכול להיות יותר רע.
זה תמיד אותו דבר, אז מה תפחד? זאת אומרת שהרעיון הוא שברגע שהמים מתבונן לתוך המציאות עד הסוף, בסופו של דבר הוא תופס שהכל אחד, ואז במילה נעלם לו כל הפחדים וכל הדמיונות, ושיהיה לכולם המשך יום טוב. תודה.